נאחל לעצמנו שהשנה הזאת תהיה לנו שנה פורייה ועבודה והמשך פעילות טובה בסניף במקום. אני מזמין את אברהם שמואל, מנהל המועדון. לפני שאני אגיד את דברם, אני אגיד שחסר לאדם יקר, באמונה חסר לאדם יקר, והדמות שלו והמועדון הזה ועוד הרבה בכל מיני מקומות, ולא אמנה אותם כי הם רבים, מפתח תקווה ובעד אילת ועד כל הזה, הוא חסר לנו. יהיה זכרו ברוך. אני מברך את הקהל היקר שבאמת פנים נפלאות, ותענוג לראות את המועדון הולך ומשגשג ותופס עוד גוונים ועוד גוונים, בעזרתו של סבח שהוא תומך בנו, ויצחקי ושושי, שאני יכול להגיד שהיא אם המועדון, באמת אם המועדון. אני לא חושב שבלעדיה, שהיא מקיפה ומעגלת את הכל ועושה את הכל, היינו יכולים לנהל. תמיד מאחורי כל גבר אומרים יש אישה. זאת ושתהיה לנו שנה פוריה, שנה טובה, בריאות ושלום לעם ישראל. אמן ואמן.